אני עושה טקסט ציפור לאחד מהפסטיבלים המוזיקה הכי גדולים בארץ, שהיה לפני שבועיים, פסטיבל ג'נסיס, פסטיבל של 3 ימים, 50 אומנים, מחנן בן ארי, נינת, אביתר בנאי, עטר מיינר, באמת אומנים מהטופ של המוזיקה הישראלית, והיה לנו אומן שההשתתפות שלו הייתה מוטלת בספק, ואנחנו חיכינו גם לתשובות. קוראים לו מוש בן ארי, עמוד התווך, אחד מהאומנים הכי גדולים שיש בישראל. עבר צנתור לבבי. קודם כל קיבלנו פניות ישר אחרי, כי זה יצא לתקשורת, האם הוא הולך להופיע בפסטיבל. אז רגע, המתנו איזה יום-יומיים בשביל לקבל תשובה מהניהול שלו, והוצאנו תשובה שאחרינו מגיע לפסטיבל. ואז עשינו שיתוף פעולה יחד עם הניהול שלו. סגרנו כתבה בגיא פינס, שתשודר היום בערב, אפרופו. ועשינו כתבה, שהיא סוג של כתבת ניצחון. ששלושה שבועות, שבועיים אחרי שהוא עבר צנתור, הוא הגיע והופיע מול 15,000 איש בפסטיבל, וליוו אותו במערכת של גיא פינס, ועשינו כתבה. אז איך זה ממשבר דווקא אפשר לצמוח?